יש לנו פה את אווה וזאב גלזין מעפולה, נכון? כן. יפה מאוד. ביצעו דרכנו מחזור משכנתה, יש להם פה הנחה די משמעותית בהחזר חודשי. בוא ניתן להם להגיד כמה מילים. בבקשה. הכל מאוד סימפטי. אנחנו בעצם, למרות שיש לנו עכשיו זמן קשה, קיבלנו טיפול, כמו שצריך. ואנחנו מאוד מרוצים. עכשיו יש לנו החזר חודשי די משמעותי, פחות. וזה מאוד יעזור לנו. וגם אנחנו מקווים שעוד 20 שנה שנהיה בריאים. שנהיה בריאים, כן, אומרים על 120. שאנחנו במשך השנים הבאות עוד פעם נעבוד. בעזרת השם. עוד פעם נעבוד לפה, ועוד פעם אולי נעשה שיפור קטן. תודה רבה, יחס מאוד מאוד מאוד